מסתכלים, מציצים מהחומה, פתאום אנחנו רואים איזה 30 חיילים. וואו, זהו, כאילו נרגעתי כזה, היה לי... ופתאום דן אומר, לא, זה לא חיילים, זה מחבלים. איך שאנחנו, זה, אללהו אכבר, הם צועקים, דרכנו את הנשקים, אני ירדתי למטה, התחלנו לירות עליהם, על המחבלים. אין סיכוי שעוברים אותי, אם מישהו עובר אותי, זהו, רוצחים לי את המשפחה, רוצחים פה את המושב, אין סיכוי שאני קם, או בורח, או אין סיכוי שאני זז מפה. אני בן נחום, גר פה במושב מבטחים. סבא שלי הקים את היישוב, משפחה חקלאית. אח שלי דור נחום, אחותי אור נחום, יש לי 2 אחים. בעצם אנחנו חיים פה כל המשפחה במושב. ילדות במושב זה ילדות של טיולי ג'יפים פה, טרקטורונים, מחבואים, מלחמת עגבניות, מלחמת קישואים, זה יותר כואב. חקלאות בשפע, עכשיו בא לי עגבניה טריה או משהו טרי לאכול, אתה יכול ללכת ופשוט לאכול מהטבע. והיינו חיים פה בכיף, היה מסיבות פה, היינו עושים, כולם היו באים, יושבים ואפשר לשתות ולא, אין לאן לנסוע, כי כולם פה, כל החבר'ה מהמושב, ולעשות רעש חופשי, כי השכנים גם באים. אני תמיד הייתי מציל את דור, הוא היה תמיד... התקשר אליי גם, יום אחד הוא עשה תאונה עם האוטו, ישר טסתי. ב-4 לפנות בוקר נסעתי אליו, חילצתי אותו. גם אם זה היה בעיה של הוא צריך מישהו לשוחח איתו, לדבר איתו, הייתי לוקח אותו, היינו נוסעים ביחד לאזור המרכז, לקנות סחורה או זה, ומדברים כל הדרך. ב7/10 התעוררנו לצבע אדום. אני הייתי פה בבית. ישר רצתי לממד עם אשתי והילד, לקחתי אותה. ואז שאלנו את ההורים שלי איפה דור אחי. אז אנחנו צועקים לו, דור, הוא לא עונה. אז אשתי התקשרה אליו בווידאו, והוא עונה לה מהמסיבה, מהנובה. אני ישר הבנתי שהוא שתה וצריך ללכת להביא אותו, אז החלטתי שאני משאיר אותם בממד ואני יוצא לכיוון שלו. עם הצבע האדום עם הכל יצאתי, ואז שמעתי יריות. מבטחים זה מקום גבוה, עליתי למגדלי מים, זה נקודה גבוהה של המושב. הבנתי מאיפה היריות, זה היה מהצומת למטה. אז חשבתי שהצה"ל נלחם שם, ושאלתי גם בכיתת כוננות, הכל, כי אני בכיתת כוננות, וקיבלתי כדור מעל הראש, אף כאילו משהו, הבנתי שיש מחבלים פה, החלטתי שאני נוסע לכיוון איפה שיורים. הגעתי ממש כמעט לצומת למטה, איפה ששם היה את היריות. שם נתקלתי במחסום שהיה בן דוד של עידן אסולין, הוא הרבש"ץ של מבטחים, וטל ממן, שהוא חייל כיתת כוננות של מבטחים. ואמרו לי, תעצור, יש מחבלים, אז אני אומר לו, איפה הנשק שלי? כאילו, אומרים, אין נשק. לך תביא חבר כיתת כוננות, נוסף, שיבוא לעזור לנו. כשהגענו לשם, כבר 2 מחבלים היו על הרצפה. אז אמרנו, בטח זהו, נגמר. עשיתי סרטון גם. מחשימם. מחבלים. תוך שנייה איך שאני מצלם, פתאום עוד התקלות, מתחילים לירות עלינו, ואז יורים עלינו טיל נ"ט. ועוד אחד. ממש 2 ירו עלינו מעל הראש. כשירו את הטיל נ"ט, אז הבנתי כבר שאכלנו אותה. ואני אומר, אנחנו פה, כל הכיתת כוננות פה, 3. ואני אומר, בוא'נה, כאילו יש מתפללים עכשיו בבית כנסת במבטחים ואין אף אחד. אז אני מהר אומר לדן, אני נוסע למבטחים. התחושה הייתה הבית כנסת. וכמו שהתחושה הייתה, הגענו לבית כנסת, אנחנו רואים מצד ימין, רכב טנדר עם מישהו שירו לו בראש, היה לו מלא דם, הוא יוצא, צועק ירו בי, אנחנו יורדים, אנחנו קולטים שבתוך האוטו מפוצץ בילדים, כאילו יש שם 3 ילדים ירועים, מפוצץ בכדורים, כל האוטו מחורר ממש. הגיעו דן וטל, ואז דן אומר בוא איתי, צריכים ללכת. הבאתי את הנשק, ה-M16, מחבר בלי כלום, בלי מחסנית, בלי כלום. באפות שלי היה לי מחסנית אחת, הכנסתי את המחסנית,
יצאנו לכיוון, דרכנו נשקים, אנחנו 4, היינו 4. שזה אני, דן וטל, וסגיב קוראים לו בחור עם האקדח. כשהתחלנו ללכת, אמרנו, טוב, יהיה מחבל 1-2, לחסל. ואתה אומר, איפה הצבא? גם הצבא לא הגיע איזה שעה ומשהו מהבוקר. ממשיכים לכיוון, 4תנו, מסתכלים, מציצים מהחומה, פתאום אנחנו רואים איזה 30 חיילים. אז אני כאילו בלב אומר, וואו, זהו, כאילו נרגעתי כזה, לי. ופתאום דן אומר, לא, זה לא חיילים, זה מחבלים. אללהו אכבר, הם צועקים, אני ירדתי למטה, התחלנו לראות עליהם, על המחבלים. הם היו מלא, זה 25-30. זה ערבים. אני כבר התחיל להיגמר לי המחסנית. אמרתי לדן, מה עושים? כאילו, בוא. כשאני אומר לו מה עושים, טל צועק רימון. אני מסתכל ככה, אני רואה את הרימון מתפוצץ, מעיף את שתינו. ואז אתה כאילו באיזשהו אאוט, אתה אומר, מפרקים אותנו עכשיו. איך הם הגיעו לפה? איך הם הגיעו עד למושב? אתה כאילו בשוק, אתה לא מאמין מה שאתה רואה, אתה כאילו, אתה מסתכל, אתה אומר, בוא, זה אמיתי, כאילו זה... אני מחליט החלטה לרוץ לאוטו, להביא תחמושת. איך שאני רץ לכיוון האוטו, מתחילים לראות עליהם מאחורה, נשכבתי בתוך שיח, ופתאום מתחיל עליהם מתח מטורף. כדורים עפים לי מעל הראש, כדורים עפים לידי, כדור אחד נכנס לי ברגל, יוצא, ואני מבין שאני נמצא במקום שזהו, כאילו, זה עניין של כמה שניות ואני מת. כאילו ראיתי את הדמות של הילד שלי, שאמרתי, כאילו, עכשיו זהו, זה סוף החיים. אמרתי, זה עוד שנייה כדור אחד, והוא כאילו פוגע לי בראש. לא ראיתי אותם, הם הכניסו את הקנים שלהם מעבר לחומה. שיערתי איפה הם. השערה הזאת הצילה אותי באיזשהו שלב. החלטתי שאני קם עם הירי. נותן מכת אש, תוך כדי תנועה, מסיים את המכת אש, האוטו שלי מאחורה 5 מטר, והמחסניות שם. כשרצתי אחורה, בריצה של אחורה חטפתי את הכדור בתוך הידית של הנשק, פותח לי את כל היד. זהו, המחבלים השתלטו על המושב. רצתי לכיוון הבית של ההורים, מסביב למשקים, והלכתי פה למושב ישע, ושם פתחתי מין חמל כזה, כאילו להבין מה הולך. אני מתקשר לדן, אף אחד לא עונה, אף אחד לא יודע איפה דן וטל. בצהריים סגיב מתקשר אליי, אמר לי, תשמע, אני מצטער, אבל אני ראיתי את דן וטל מתים. דן זה אחד שתמיד הגן עליי, תמיד היה שם בשבילי לשעת צרה, לא משנה מה. הייתי מתקשר אליו, דן, יש פה מישהו מציק לי או משהו שהייתי ילד, וישר הוא מגיע, דן היה גיבור. אשתו בהיריון, היא ילדה לפני שבועיים, ילדה בן, הוא לא זכה להיות בלידה. זה היה הכי כואב לי, זה שבר אותי. גם בשבעה שלו, שהילדה צועקת אבא, אבא. אתה כאילו, היא צועקת אבא, אבא, ואני יודע איפה אבא. ולפני יותר שבר אותי שדודה שלי התקשרה אליי, שאלה אותי איפה דן, איפה דן, איפה דן, ואני לא יכול לענות לה, והוא מחוץ לבית של המת, ואני לא יכול להגיד לה. גם לא יכלתי לבכות בבית, באותו יום שסיפרו לי את זה, יש מחבלים עדיין מסתובבים. אתה לא יכול לבכות גם, אתה לא יכול זה. ואז אמרתי, זהו, הם מתים כבר, אני לא יכול להישאר פה. אני חייב לצאת, אני חייב לחפש את דור אחי. גם פצוע, בלי נשק, בלי כלום. דור היה עם דודי תורג'מן, חבר שלו, וכשהם חזרו, הם חזרו ביחד עם 3 חברים שלהם, כל 5 נעלמו. ואז מישהו אמר שהם היו בצומת למטה. אני מגיע לצומת, אני רואה רכב שחור. אמרתי, בסדר, זה לא הם. הייתה לי הקלה. אני עובר את הצומת, אני מסתכל שמאלה, אני רואה את חבר של דור, את דודי, על הרצפה. וזהו. כל מה שחשבתי הכי גרוע מכל, זה קרה. לא רציתי לרדת מהאוטו, להסתכל, לראות את הזוועות, אבל ידעתי שהוא בתוך האוטו.
ואז התפרצתי כאילו בבכי, ונסעתי לנפסור, בעצם לטיפול רפואי. ובדרך אתה רואה אכזרית צרופה עם הסולר דולק, אתה רואה חיילים הולכים בצד ומקבלים עליך את הנשק, כי הם לא יודעים מי אתה. אתה רואה רכבים בצדדים שרופים או רכבים עם גופות. אז פה בעצם דן, טל ממן ואיתי נחמיוס מתו. פה הדם עוד בתוך האדמה. הגיעו ממולנו, איפה שהכביש שם, הגיעו מלא מחבלים. ניסו לעלות למושב והם בלמו אותם בעלייה. ופה הם נרצחו, היה חוליית פריצה שהגיעה מהצד ההוא. הם ירו בדן מהצד הזה. היה חוליית פריצה שבאו מהצד הזה, נתקעו. בסופו של דבר אתה מבין כמה היה חשוב הבלימה הזאת בשביל שהמושב ינצל, כי המכת אש הזאת גרמה למחבלים לעשות חישוב מסלול מחדש, כי מתו להם המפקדים. עלו לרכבים ונסעו, וזה מה שהציל את המושב. תחשוב, פה מלא אנשים ביישוב, מלא אנשים. מרגיש איזשהו סוג של פספוס, שבאמת אנשים לא מעריכים את הזמן שלהם עם המשפחה. עסוקים כל הזמן בעבודה, בדברים. ובסופו של דבר, כאילו, הנה, מה שווה העבודה, מה שווה העסק, מה שהיה לי עסקים, היה לי, מה לא היה לי? רכב, הכל. הכל נגזל ממני בשביעי לעשירי. תיקח לי גם עוד 10 כאלה, כמו שהיה לי, רק תחזיר לי את אח שלי. Ha ha ha.